מה קורה חברים? כאן טופ טווינס בסרטון חדש, ובסרטון של היום אנחנו במשחק אחר, ולמשחק הזה קוראים קרלסון. כן? זה לא משחק מוכר, אני מניח שלא הרבה או שאף אחד עשה עליו בכלל משחקים בארץ. אז זה שזה לא משחק מוכר לא אומר שאתם לא צריכים להישאר בסרטון, אני מבטיח לכם שתהנו. אז זה בעצם משחק שיוטיובר מחול שאנחנו ממש אוהבים פיתח, הערוץ שלו מפתח משחקים, הקישור לערוץ שלו יהיה בתיאור של הסרטון. באמת ערוץ ממש ממש טוב, מצחיק, אחלה עריכה ומומלץ לעשות סאב. אז זה בעצם אחד מהמשחקים שהוא פיתח, ובואו נתחיל מזה. יש לו כאן 8 שלבים, אז הפרק והפרק אני חושב שנסיים כבר את כולם. אבל אני רק רוצה לומר שהוא פיתח הרבה משחקים, אז אם אתם רוצים שנעשה עוד מהמשחקים שהוא פיתח, כי באמת שרובם אפילו הכל מצחיקים וממש כיפים לשחק וכל זה, אז אם אתם רוצים שנשחק בעוד משחקים שלו, אז תרשמו לנו בתגובות. אז בואו נתחיל בשלב אחד. בשלב אחד זה הטוטוריאל, כבר יצא לי טיפה לשחק וזה. יצא לטיפה לשחק במשחק כדי לראות שהכל עובד טוב וכל זה. אז קיצר, יש לנו כאן E, נכון, אני צריך לקחת E, ובעצם לקחתי את הנשק שלהם, עכשיו אני יריתי אליו וזהו. אז הסטייג, נקסט, אוי אוי, לא, לא סטייג' אחד. אז בעצם אני כבר שיחקתי טיפה, לא עברתי להרבה שלבים. דרך אגב, בטח שמתם לב שהזמן עוצר שאנחנו לא זזים. בעצם הזמן עוצר שאנחנו לא זזים. זה כמו סופר הוט, שלפי דעתי זה קונספט די מגניב. אוי שיט, עד שהייתי קרוב לסיום כבר. אוקיי, בעצם אני זורק עם left click. אך נו, אני כל פעם עושה זה, לא? אז בעצם זורקים עם left click, ואם אני לא זז אז המשחק יעצור, שזה קונספט שדי קשה לשחק בו. אני למשל מעדיף שפשוט יהיה כפתור. אוקיי, וויקטורי אני פשוט יריתי וזה הרג אותו. עכשיו נזרוק את זה עליו. אוקיי, ופשוט הפלנו אותו. אוקיי, נמשיך. אוקיי, נראה עליו, נראה עליו. זה, אני יודע שהמשחק הזה, הגרפיקה שלו לא הכי טובה, אבל הקטע של המשחקים שלו זה שהם לא משחקים עם הכי הרבה גרפיקה, זה שהוא, אוקיי, דיגידייד, זה שזה בעצם משחקים מצחיקים כאילו. זה, ועל הוואקבר. מה? איך מתתי? מה? אוקיי, נעשה נעוד כאן. היי, אני לא יודע אם כדאי לי לקחת את הסכין או לא. אוקיי, אני אקח רובה, עדיף לנו רובה. אז מה, איך אני מת מהנפילות האלה? אוקיי, איך הם הורגים אותי כל כך מהר? אני לא, פעם אחת זה עובד לי ופעם אחת לא, די. נו, למה זה כזה קשה? וואטה פאק, תודה לאל. עכשיו אני יכול לקחת את הנשק. באמת קשה. ויקטורי, יש, אוקיי, אוקיי. עברנו את השלב הזה, היה טיפה קשה. בואו. אוקיי, אני נלך שלא הייתי. עלה. אוקיי, פשוט הרגתי כאן מישהו. עלה. אוקיי, אוקיי. אני מניח שאותו היינו צריכים להרוג. ויקטורי, יש! אוקיי, כאן היה עוד מישהו, אבל פשוט
פוצצתי אותה עם החבית. אוקיי. בננה. כן, יש כאן הרבה בדיחות. אוקיי, אני אמור לזרוק את הבננה. יש כאן הרבה בדיחות שכנראה שמי שלא צפה בסרטון לא יבין אותם כל כך. אז אני אמליץ לכם לצפות בסרטון. באמת שהוא סרטון מצחיק רצח. וגם רואים איך הוא פיתח את כל המשחק מ-0, שלפי דעתי זה ממש מגניב. אוקיי, נייס. אנחנו כבר בשלב, לא יודע. היי. אוקיי, אני מניח שאני צריך לראות בחבית הזאת. כן, אני צריך לראות בחבית הזאת. אוקיי. כמובן שאני קשר אליי באמצע סרטון, שנייה. אוקיי, בואו נעשה. יואו, זה קשה. אני חייב. אני יודע מה, אני קודם כל להרוג אותו. עכשיו אני יכול. אוקיי, זה לא עובד. וואו. או, אוקיי, הצלחנו, ייי. אוקיי, אוקיי, אוקיי. אני חושב כאן אנחנו אמורים להתכופף. אוקיי, הרגנו אותו. אהבתי שכשאנשים מתים, אז זה בעצם... אוקיי, הוא פשוט הרג את עצמו. אתם רואים, החלקים שלהם יוצאים מהגוף. זה מצחיק, לא כדעתי. אוקיי, אוקיי, אוקיי. יש! אוקיי, אוקיי. נמנים טובים בזה. היי, איך יצא לי? איזה שלב היינו? 6? לא 6, היינו 7. אוקיי, שלב 7. למה אתה יוצא לי? אוקיי, אני מניח שאני צריך לקחת את הסכין. אוקיי, סכין. סכין זה כמו מחסום. אוי, זה קשה. אוקיי, סוף הצלחנו. אוקיי, ההילוך המהיר עוזר, אני לא שקר. עכשיו אנחנו רואים להתקלש כאן. אוקיי, פוצצתי את עצמי, איזה כיף. אז בואו נמשיך לדבר על... אוקיי, הוא איך שהוא מת. בואו נמשיך לדבר על המשחקים שדני מפתח. הוא מפתח... אוקיי. הוא מפתח משחקים שלפי דעתי ממש מצחיקים. ונגיד הבננה, יש לו בדיחה כזאת בסרטונים של גוצ'י בננה וכל מיני דברים כאלה. ככה שאני ממליץ לכם לראות את הסרטונים שלו. הוא מת. לא! לא, הייתי כזה קרוב לסיום. תירה. אוי, הוא יורה מהר. איי. הוא יורה מהר. אוקיי. צריך לקחת את הסכין ובעצם... איי. ראיתם שאני מת, פשוט איפשהו פוגע בי, יוצא לי מהגוף. אז הוא פיתח בערך בסביבות ה-10 משחקים. רוב המשחקים שלו הוא בעצם עושה אתגרים, נגיד לפתח משחק ביום או ב-12 שעות, דברים כאלה. אבל המשחקים שהוא רוצה להשקיע בהם וכל זה. אוקיי, קוראים אותו. אוקיי, אני טיפה תקוע פה. ההילוך האיטי די כאילו... יש! ויקטורי! אחלה ואחלה. נקסט סטייג', אנחנו בלבל האחרון. ok?
אוקיי, יש לי את הפטיש של דור. אלו אכבר, אלו אכבר, אוקיי, זה עבד. ניקח להם שוטגן, אחלה שוטגן. היי. אני מניח שצריך לעשות את מה שעשינו בפעם הקודמת, שהיה צריך לראות על ה... איי איי איי. הפטיש של תור, אם אני לא טועה, הוא אמור לחזור אליי. אוקיי, אני מת. אני לא מת, אני לא מת, אני לא מת. אני... What the fuck? What the fuck? אני... אוקיי, הנה הבניין. הולי שיט! אוקיי, אני מניח שכדאי שאני אעשה ריסטארט. נראה לי קפצתי כזה חזק, שזה... אוקיי, אני מתתי. הנה, ככה אני צריך לעשות את זה. פשוט לעשות את זה שאני פחות קרוב. השוטגן זה טוב כי הוא יורה 3 כדורים. תראה. אוקיי, זה לא עבד. מי שמכיר בעצם את המשחק, נו עוד פעם, מה זה? פאק, הרגו אותי באוויר. מי שמכיר את המשחק סופר הוט, זה משחק ל-VR, שהוא על אותו קונספט, אם אתה לא זז, מה לא זז? תראה, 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 תראה. אוקיי, כמובן שאני הייתי קרוב מדי. יאללה, בואו ננסה לסיים את השלב הזה לפחות. לא, החטאתי. יאללה, יאללה, בואו, אני מרגיש את זה, אני מרגיש את זה. הצלחנו, אוקיי, אוקיי, חבר'ה, הצלחנו לעלות לפה. עכשיו צריך. בואו, אני אראה לשם. אוקיי. לא אכפת לי שלא ראינו מה היה שם, אני מעדיף לשחק את זה בטוח. אנחנו הצלחנו. בואו נראה מה היה שם. כאן היה עוד אנשים. אחרי זה כאן היה עוד אנשים. לא, כאן היינו אמורים לנצח. וזהו, סיימנו את המשחק. 8 שלבים, אני חייב לומר שהיה לי מאוד כיף לשחק ולצלם את הסרטון הזה. אם אתם רוצים עוד סרטונים, עוד סרטונים מהסוג הזה של המשחק הזה, בואו נגיע ל8 לייקים. אל תשכחו לעשות סאב, אנחנו מעלים בזמן האחרון לפעמים אפילו 3 לייבים בשבוע וכל מיני דברים כאלה, אז אנחנו ממש נעריך אם אתם תעשו סאב ופעמון, כי זה באמת עוזר המון. הצבנו לעצמנו גם מטרה שאנחנו רוצים להגיע ל-200 סאבים עד סוף החודש, ואם נגיע ל-200 סאבים עד סוף החודש, כאילו עד לראשון ל-12, אנחנו נחזיר את ההגרלה על הקנדמה, כי פרשנו, אז היא נגמרה. אז אם אנחנו נגיע ל-200 סאבים עד סוף החודש, אנחנו נחזיר את ההגרלה. זה היה הסרטון, אני מקווה מאוד שנהנתם, ויאללה ביי.